שלום לצופים בבית. היום ננסה לדבר על אחד הנושאים המרכזיים מתוך מערכת החגים של היהודי, חג הפסח. חג הפסח 50 פעם בתורה מוזכר, הנושא של יציאת מצרים. אבל למעשה החג הזה תומן בתוכו הרבה מושגים שאם טיפה ננסה להבין אותם, כמו שבעזרת השם, אם קצת אוטוטו ננסה לראות מה באמת קורה בחג הפסח, מה זה ליל הסדר, כל ילד יהודי מחכה ללילה הזה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. האמת שכל היסודות של היהדות, של האמונה, ביטחון, דבקות, אהבת השם, הכל לומדים מהלילה שנקרא ליל הסדר. האמת שזה נקרא ליל הסדר כי אין שם סדר בכלל, זה בלשון סגינאו. אחד החגים שאין בהם בכלל סדר. כל חג בעם ישראל, בדרך כלל לתעלל, קוראים ביום, אחרי שמתפללים תפילת שחרית, לחש, חזרה, אז גומרים את תעלל בכל החגים. חג הסוכות, גומרים את תעלל 7 ימים, שמיני עצרת, חג השבועות, בפסח, ראו איזה פלא. פעם ראשונה בשנה, הלילה היחידי שיהודי גומר את תעלל פעמיים, גם בלילה, בתוך התפילה, אחרי תפילת ערבית, וגם בתוך ההגדה, אחד מהסדרים של ההגדה, הלל נרצה. אחרי ברכת המזון, הלל נרצה, נגמר, חסל, קורבן, סדר פסח. אבל לפני שניכנס לליל הסדר, לפני שננסה להבין מה קורה בחג הפסח, אני רוצה לשאול שאלה. האם זה ייתכן? האם זה הגיוני? האם אפשר להבין איך דבר שמותר לאכול כל השנה, ולא רק שמותר לאכול כל השנה, זה מצווה מן המובחר, בעיקר בשבתות, לאכול חלות, לאכול לחם. כל יום חז"ל אומרים לנו שאם אדם יאכל מה שנקרא פת שחרית, הוא ניצול מ-84 מחלות. מגיע שבוע אחד בשנה. מי שאוכל כזית, 27 גרם קמח, קמח שעבר מה שנקרא את כל התהליך של החימוץ, את כל הנושא של חמץ, לחם שהוא חמץ, מה שמותר כל השנה, בתוך הפסח, אם אדם אוכל כזית חמץ, חייב חס ושלום, חייב קרית. האם אפשר להבין את הדבר הזה? ניתן דוגמה קטנה. ילד, מאחת הסיבות, צריך להימצא עם אביו, נמצאים באנגליה, לצורך העבודה של האבא, האבא מרצה, נעשה לאחד הקונגרסים. הם היו צריכים להישאר שם שבת. האבא לקח חלות, לקח יין, והנה, פתאום אומר לילד, או ילד לאבא, אבא, שסידרתי את השולחן, באה גויה, אותה מלצרית, שנמצאת שם במלון, והיא נגעה, היא פתחה לנו את היין. מה נעשה? אין לנו במה לעשות קידוש. היין נסך. אז מרגיע האבא את הבן, אומר לו, בני היקר, אין לך מה לדאוג. זה בסדר, גם אם אין לנו יין לקידוש, אפשר לעשות קידוש על הלחם, אפשר לעשות קידוש על החלות, אפשר לעשות קידוש על הפיתות. והילד משתומם, בחיים הוא לא ראה שעושים קידוש על הלחם, תמיד עושים קידוש רק על היין. והנה האבא עושה נטילת ידיים, יושב במקום או עומד במקום שעושה את הקידוש, ועושה את כל הסדר של הקידוש. רק במקום לומר, בורא פרי הגפן, הוא לוקח את הלחמים, מברך המוציא לחם מן הארץ, וממשיך את כל הקידוש רגיל. כשהוא מסיים את הקידוש, הוא בוצע מהפת, טובל במלח ואוכל. אומר לבן, ראית? אפשר מתוק שלי לעשות קידוש גם על הלחם. חודש ימים עובר. אנחנו ממש לפני ליל הסדר. הבית עם כל ההכנות, לבאר את החמץ מאחורים מהסדקים. ואז שואל אל ילד את אביו, אבא, אני לא מבין. לפני כחודש היינו באנגליה. אתה הראית לי שאתה לוקח את החלות, לקחנו את הלחם, ועל הלחם עשינו את הקידוש. אבא, איך זה ייתכן? על דבר שעשינו קידוש, דבר שכל שבת בוצעים מהפת, עושים את הסעודות על הלחם. מגיע שבוע אחד בשנה, וזה יותר חמור מכל המאכלות האסורות. אם אדם יאכל ארנבת שלמה, אם אדם יאכל את הדברים הכי קשים, אז הוא עובר על כזית וכזית, הוא עובר עליו מן התורה. הוא לא חייב קרת. אדם אכל תולעת, אכל שרימפס, אכל בשר, חזיר חס ושלום, אז ודאי שהוא חייב על כל כזית וכזית, לאו מן התורה,
לאו מן התורה זה 39 מלכויות. אבל אם אדם אוכל חמץ, שזה לחם, שכל השנה מותר לאכול, הוא חייב חס ושלום כרת, זה כמו שהוא אוכל ביום הכיפורים, זה כמו שהוא עושה מלאכה ביום הכיפורים, זה חייבי קריטות, שואל הבן את אביו, איך זה ייתכן אבא? ואבא נבוך הולך לשאול את הרבי. וכשהוא שואל את הרבי, מה אני אגיד לבן שלי? הבן שאל אותי שאלה, והאמת שאני לא יודע מה לענות לו. אז נכון שאנחנו יודעים שזה חמץ, ואסור לאכול חמץ בפסח, אני יודע, אבל מהי הסיבה? כל השנה הרי זה מותר. ההיגיון, השכל, הרציונל האנושי אומר, דבר שמותר, אז מותר כל השנה. דבר שאסור, אסור כל השנה. אבל כיצד זה ייתכן שדבר לא רק שהוא מותר, הוא מצווה שגם אפשר לעשות על זה קידוש, כשאין יין? דבר שאפשר לעשות עליו קידוש, הלחם שלנו שאנחנו אוכלים כל השנה, פתאום שבוע אחד בשנה הוא יותר חמור מכל הדברים האסורים. אלא ציבור יקר, כמו שאנחנו תמיד מדברים, כל המושגים ביהדות, המצוות, אם זה שופר, מקרא מגילה, הדלקת נר חנוכה, כל החגים, מעבר לאובייקטים שמייצגים את החג, במקרה שלנו, מצה וחמץ, הדברים הללו קשורים לנפש של היהודי. האמת שוודאי שיש מצה וחמץ, לפי הלכה, לפי שולחן ערוך. אבל היום נדבר על מצה וחמץ בנפש האדם. מה זה מצה ומה זה חמץ? למה מי שאוכל חמץ, האיסור הוא כל כך חמור? בואו ננסה להבין, איפה נוגעים המצה וחמץ בנפש של האדם היהודי? למה יהודי יצא בכלל ממצרים? מה התכלית של יציאת מצרים? מדוע הקדוש ברוך הוא מוציא את זרע ידידיו? הזרע של האבות, אברהם, יצחק ויעקב, מדוע הוא מגלגל אותם למצרים? על מנת שירדו שם ממתת שערי תומה, ואחר כך הוא גואל אותם ונותן להם את התורה. הקדוש ברוך הוא יכל לתת את התורה גם לפני מתן תורה. יכל לתת אותה לפני שבני ישראל ירדו למצרים. מה כל התהליך הזה של זכר ליציאת מצרים, של קבלת התורה? כידוע, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם על חוקים מסוימים שנקראים חוקי הטבע. יש במעגל השנה 12 חודשים. חודש האביב, שבו אנחנו מייצגים את חג הפסח, בו אנחנו חוגגים את חג הפסח, בשיא של החג, תמיד כשהירח במילואו, כשהירח הוא בהערה הכי גבוהה שלו, כשהירח הוא מושלם, זה השיא של החג. חודש האביב נקרא אביב מלשון אב י' ב', האבא של י' ב' מזלות. המזל של חודש האביב זה מזל תלה. יש 12 חודשים, יש 12 שבטים. עם ישראל יורדים למצרים. העשר מכות במצרים הם לא רק להכות את פרעה. בצורה עקיפה זה לבנות את האמונה, את הביטחון, את האין עוד מלבדו. כמו שחזל נותנים בזה סימנים בעשר המכות, דצח, הדש ובאחיו. מסבירים המפרשים, וכך אומר הרמב״ן, שלושת המכות הראשונות ביציאת מצרים זה להראות שיש שליט בבריאה. שלושת המכות השלישיות, הסדרה השלישית של המכות, השנייה יותר נכון של המכות, זה בשביל להראות איך הקדוש ברוך הוא מסוגל להבחין בין זרע של יהודים לבין זרע של גויים, והפלטי בין עמי לבין עמך. מכת ערוב, מכת ברד, מכת דבר, זה מכות שהם מבדילים בין עם ישראל לבין הגויים, להראות שיש השגחה פרטית. הסדרה האחרונה של המכות, זה להראות שאין כמוני בארץ, זה להראות שאני לא עזבתי את הארץ, זה להראות שאני שליט על כל מעשה בראשית. לכן, מיד אחרי יציאת מצרים, בעשרת הדיברות, הדיברה הראשונה, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. הקדוש ברוך הוא יכל לומר, לפתוח את העשרת המכות באנוכי השם אלוקיך, אשר בראתי שמיים וארץ. למה הקדוש ברוך הוא לא פתח ואמר, אנוכי השם אלוקיך שבראתי שמיים וארץ, שלי כל הארץ, אלא דווקא שבראתי שמיים וארץ. דוד המלך אומר בתהילים, השמיים מספרים כבוד אלה, ומעשה ידיו מגיד דרכיה. כשאדם מסתכל על הבריאה, כשאדם מסתכל על חליפה, החליפה זאת עדות שיש חיית. השולחן זה עדות שיש נגר. הבלטות, הריצוף, מראה שהיה כאן רצף. כל דבר
שנעשה, שעבדו עליו, זאת הוכחה לאותו אמן, לאותו אומן שיצר אותו. השמיים מספרים כבודם. השמיים זה הוכחה שיש בורא. אבל מי אמר שאותו בורא שברא את כל המערכת, שברא את כל העולם, הוא גם מהווה את הבריאה בכל רגע ורגע יש מאין? מי אמר שאותו אחד שברא את העולם ופרעה האמין בבורא עולם? הרי כשיוסף מגיע ואומר לו, האלוקים יענה את שלום פרעה, הוא לא שאל מי זה אלוקים. כשהחרטומים באו ואמרו, אצבע אלוקים, פרעה לא שאל מי זה אלוקים. אבל כשמשה בא ושואל, מי השם אשר משמע בקולו, שאתה אומר לי לשלוח את בני ישראל, את בני בכורי ישראל, מה פתאום את שם הוויה הוא לא מכיר? הסוד רבותיי, שהאלוקים הכוונה לכל מערכת הטבע. לכן הטבע זה גימטריה אלוקים. פרעה ידע שיש בורא עולם. פרעה ידע שהעולם נברא יש מאין. רק פרעה אמר שהקדוש ברוך הוא עזב את הבריאה. אלוקים של אלה יושן, הכוונה של מי שברא את העולם. נכון שהוא נמצא, אבל הוא כרגע לא מתערב במערכת. ולכן אני יכול לעשות מה שאני רוצה כאן בבריאה. באים חז"ל ובאים גדולי המוסר ומלמדים אותנו שכל הרעיון של עשרת הדיברות, הרעיון של הדיברה הראשונה, הרעיון של יציאת מצרים, זה להראות שאני משדד את כל מערכות הטבע. זה להראות שאני לא רק בראתי את העולם לפני כפחות מ-6,000 שנה לערך, אלא כל רגע ורגע המחדש בטובו, בכל יום תמיד, מעשה בראשית. לכן תקנו לנו לומר בתפילה, בקריאת שמע, שחרית וערבית, אין קשר, יציאת מצרים. מה הקשר? אנוכי השם אלוקיך, או שרוצתיך מארץ מצרים, מבית עבדים, להיות לך לאלוקים. אומר בעל התניא, כביכול, מדוע הקדוש ברוך הוא קשר את יציאת מצרים בקבלת עול מלכות שמיים של אנוכי השם אלוקיך? לומר ליהודי, אתה יודע מה זה קבלת עול מלכות שמיים? אתה יודע מה זה להבין, אדוני הוא האלוקים? זה לראות את המושג שנקרא יציאת מצרים של הטבע. אין חוקיות מצד עצמו, של הטבע אין כוחות מצד עצמו. כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מחדש את הבריאה. בכל רגע ורגע. לכן כל הברכות, בברכות השחר, בברכות של שמע ישראל, ברוך אתה השם, יוצר המאורות, לא יצר את המאורות, יוצר כרגע בהווה. גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. ברוך אתה השם, יוצר המאורות. המחדש בטובו, בכל יום תמיד, מעשה בראשית. את זה פרעה לא ידע. הוא ידע שיש בורא עולם. הוא ידע שיש מי שאמר והיה עולם. אבל, כביכול, כאלוקים לא יורד לקטנות. הוא לא משגיח. הוא לא מתעסק בפרטים של בן אדם לחברו. הוא לא ניגש לנישות הקטנות. לכן, כתוב בתורה שאומר הקדוש ברוך הוא, באלוקי מצרים מעשה שפטים, אנוכי השם. מה הכוונה באלוקי מצרים? האלוקים של מצרים היה המזל החזק ביותר, השליט ביותר מכל המזלות, מזל תלה. הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל, בעשירי לחודש ניסן, לקחת בכל בית יהודי, שא תמים, שא עיזים, שא, ולקשור אותו למיטה. למה למיטה? כי יש מיטה שאנחנו מזכירים, מיטה בתת, זה להזכיר את המיטה בתף. אנחנו עוד מעט הולכים לשחוט אותו, 4 ימים, לשמור, לראות שהוא לא פגום, כי אנחנו רוצים את השא הזה להקריב לקדוש ברוך הוא. לכן, כשמשה רבנו כבר במכה חמישית, בא לפרעה ואומר לו, נו, אתה רוצה לשלוח את העם? אומר לו פרעה, טוב, מי ומי הולכים? יש לי עצה בשבילך, משה רבנו. למה תלכו רחוק? הנה, אני אתן לך אצטדיון גדול כאן במצרים, אני אתן לך מקום גדול, ושם תוכל לעבדו את האלוקים שלכם. אומר לו משה רבנו, יש לנו קצת דרך ארץ. אנחנו אכלנו במצרים, אנחנו שתינו בה, אנחנו לא יכולים לעשות את מה שאתה מבקש. ופרעה מבקש הסברים. אומר לו משה רבנו כך, מה שבשבילכם אלוקים, בשבילנו זה קורבן. את מי שאתם עובדים, אותו אנחנו שוחטים. איפה שאתם נגמרים, אנחנו שם רק מתחילים. הרי מה זה היה האלוקים של מצרים? מה זה קורבן תלה? זה כביכול המערכת של מה שנקרא המזל של הטבע. הכוח החזק ביותר שבטבע. אותו לפני שבני ישראל יוצאים ממצרים, חייבים לשחוט אותו. כי המושג שנקרא מזל, זה כביכול שאני תולה, שיש לי איזושהי הבנה שדרך איזשהו מזל נוזל לי שפע. שיש איזה מזל שדואג לי.
על זה חזל אמרו, עם ישראל מעל המזל. אין מזל לישראל. מה זה אין מזל לישראל? ודאי שיש מזלות. נכון, המזלות זה קשור למערכת החומר. יהודי שיש לו נשמה, שהיא חלק אלוקה ממעלה, היא הרבה יותר מעל המזלות. המקובלים מסבירים שהמזלות, המלאכים, זה בעולם היצירה. הנשמות של עם ישראל זה בעולם הבריאה. בורא עולם, ההנהגה האינסופית, זה נקרא עולם האצילות. מי שיותר קרוב לבורא עולם, זה נשמות עם ישראל. שיהודי מחיה את הנשמה שלו, שיהודי שיודע שהנשמה שלו זה עיקר, אז החומר שלו, שזה אותם ארבע יסודות, אש, רוח, מים ואפר, שמהם נוצרים הדומם, הצומח, החי והמדבר, שכל זה קשור למערכת הפיזית, שזה נקרא חומר, שבתוך החומר, שזה הגוף, זה הכלי, שם נמצאת הנשמה. הנשמה של היהודי היא חלק אלוקה ממעלה. עם הגוף שלי, שהוא הכלי, ששם יושבת הנשמה, מבין שהוא רק כיסא, הוא רק נרתיק למימד הרוחני שבו. אז זה אומר שהגוף מתבטל כלפי הנשמה. גוף שהוא חומר, שהוא מקבל את החיות שלו דרך המלאכים, כשהוא ניזן מהמלאכים, שהוא מבין שהוא מתבטל כלפי הנשמה, אז הנשמה הופכת להיות עיקר, והגוף הופך להיות אפל, אז גם הגוף מקבל חוויה קצת של רוח, של נשמה. זאת אומרת, דנים אותו במערכת המטאפיזית ולא מערכת פיזית. מערכת הפיזיקה זה עולם החומר. איפה שנגמרת הפיזיקה, זה עולם המטאפיזיקה. איפה שהפיזיקה, מה שנקרא, איפה שהפיזיקה מתה, שם מתחיל עם ישראל. ולכן אומר משה רבנו לפרעה, וכי נזבח את אלוקיכם לעיניכם ולא תסכלונו? הרי אנחנו רוצים להקריב קורבן לקדוש ברוך הוא. הקורבן שלנו זה האלוקים שלכם. ולכן אומר לו משה, את מי שאתם עובדים, מי שבשבילכם אלוקים, אותו אנחנו שוחטים. איפה שאתם נגמרים, הרי הפירמידה של כל עם זה האלוקים שלה. אז את אותה פירמידה ששם נגמרת אצלכם, ששם האלוקים שלכם, זה מזל תלה, אותו אנחנו שוחטים. איפה שאתם נגמרים, שם מתחיל עם ישראל. זאת אומרת, שמה שהוא אלוקים כביכול כלפי אומות העולם, בשבילנו זה קורבן. אותו אנחנו צריכים להקריב לקדוש ברוך הוא, את כל עולם הטבע. אדוני הוא האלוקים, שם הוויה, שמהווה כל רגע ורגע את הבריאה, זה המערכת שנקראת אלוקים. לכן כל יהודי לפני יציאת מצרים, הוא לוקח את אותו קורבן, את אותו קורבן פסח, ואומר את התורה, שאסור לבשל אותו במים, וצריך לעשות אותו רק מנגל על האש. מסביר רבי שמעון בר יוחאי, מדוע? כי כשעושים כבש על האש, אז מיד כולם מרגישים בריח. הריח הכי מדהים שיש, של בשר של האש, זה קורבן הכבש. לכן אומרת התורה, אני מבקשת ממכם בני ישראל, שאתם שוחטים את קורבן הפסח במצרים, לעשות אותו צלי אש. למה? שכל מצרים יראו איך עם ישראל שוחטים את האלוקים שלהם. ועל זה נאמר, באלוקי מצרים אעשה שפטים, אני השם. ואז כשיוצאים בני ישראל מצרים, אחרי ששחטו את קורבן הפסח, אז אחרי 50 יום, מגיעים למעמד הר סיני, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. כי עד היום היינו עבדים, למה? למזלות, לכוכבים, שחשבנו שמהם בא השפע. יהודי צריך לדעת דבר אחד, אין עוד מלבדו. המושג שנקרא כוכב, אומר אחד מתלמידי נועם אלימלך, הסוד של המילה כוכב, זו מילה שמורכבת משתי מילים, חף וו, חף בית. כף וו, זה שם הוויה. כף ב' זה מספר אותיות התורה. בראשית ברא אלוקים את מאלף עטף, מכוח התורה, כמו שאומר המדרש, וכך אומר רבי שמעון בר יוחאי, שהקדוש ברוך הוא יסתכל באורייתא וברא עלמא. יסתכל בתורה, שהתורה זה הכף ב' אותיות התורה. אתה ישראל אשר בך אתפאר. אם יש בך את הכף ב' אותיות התורה, אם אתה קשור לתורה, אז אתה פאר. והייתם לי, מה שנקרא, לתהילה. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. כי התפקיד של עם ישראל זה להראות שהם מעל המזלות. ולכן אמר, אין מזל לישראל, ישראל מעל המזלות. לכן החודש החזק ביותר, שזה חודש האביב, המזל שלו מזל תלה, עם ישראל, בשביל להתחבר לקדוש ברוך הוא, צריכים לעשות פעולה אחת. וכך קובעת ההלכה. שלא יימצא חמץ בבתיכם, בודקים בחורים, בודקים בסדקים, בודקים בכל המקומות, בכל המקומות, לאור הנר. מה העניין של לבדוק לאור הנר בכל המקומות שאין חמץ? אלא,
הכוונה זה שאדם, לפני חג הפסח, שזה חג הגאולה, הגאולה הזה שאני יוצא מכל המערכות שאני חושב שמשפיעות עליי, לא הכוכב הזה, ולא השר הזה, ולא החבר ההוא, ולא אף אחד בעולם, כי לך נאה להודות. חג הגאולה זה שיהודי עובר חוויה, חוויה שהקשר שלי זה רק עם אחד, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. לכן, מה שנשאר לנו, היום אין בית מקדש, היום אין קורבן פסח, אבל יש לנו מושגים שנקראים מצה וחמץ. מה ההבדל בין לחם שהוא חמץ למצה? אם נתבונן, אני לוקח קמח, מים, שמרים, כל מיני דברים של טבלון, של טעם, עושה עיסה, עושה בצק, יפה. אחרי שגמרתי את הבצק, ברוך השם, מכסה אותו, הוא מתחיל לתפוח. את המצה אני עושה בצורה אחרת לגמרי, לוקח את אותו קמח, עם מים, אבל מיד אחרי שאני מתחיל ללוש אותו, אני דואג שרגע אחד אני לא עוזב את הבצק. אני כל הזמן מתעסק איתו, מיד פותח אותו ומיד מכניס אותו לתנור. בוא ננסה לעשות ניסוי קטן. בוא ניקח את המצה, שברוך השם אחרי שאפינו ולקחנו את הבצק ולא השארנו אותו רגע אחד בלי להתעסק בו. מיד אחרי העיסה שלקחתי ופתחתי ומיד הכנסתי לתנור, ניקח את אותה מצה שיצא, נשים בתוך שקית ניילון, נשים אותה בארון. ניקח את הלחם. שברוך השם הוא תפח, הוא כל כך טעים, הוא כל כך מדהים, איזה צבע. נשים אותו גם בסקית ונשים אותו בארון. אם נבוא אחרי 4-5 חודשים, מה יישאר לנו מהלחם ומה יישאר מהמצה? הלחם, וירום תולעים ויבאש, הכל ירוקת, הכל מלא, אתה לא יכול להסתכל עליו. המצה נשארה אותו דבר. יש אנשים, יש רבנים, יש אדמו"רים, שכל השנה, מאותם מצות שהם הכינו לעצמם בליל הסדר, עד ליל הסדר הבא כמעט, עד קרוב לחודש ניסן, הם אוכלים מאותם מצות וזה נשאר בדיוק אותו הטעם. מה ההבדל בין זה לזה, רבותיי? החמץ, הלחם שממנו אני עושה את הלחם כל השנה, אחרי שאני גמרתי לעשות את הבצק, אני נותן לו לתפוח. התפיחה כביכול זה משהו לא טבעי. הרי הכמות של הבצק הייתה עם נפח מסוים, פתאום הבצק תופח, עולה. זה, אומרים חז"ל משל, שאדם מבין שנכון שיש בורא עולם. רק מה, הקדוש ברוך הוא נתן את כל המערכת לחוקי הטבע, שאנשים יכולים לעשות מה שהם רוצים לבד בעולם, הם יכולים להסתדר לבד. אז הרבה פעמים בן אדם מרגיש את כוחי ועוצם ידי, הוא מרגיש שהוא מועיל, הוא מרגיש שהוא שווה משהו, הוא מרגיש שהוא חשוב, הוא מרגיש שהוא לא תלוי באף אחד. האמת היא, רבותיי, אם אתה חושב שבאמת ככה הדברים, חז"ל באים פעם אחת בשנה לעשות ריסט, מה שנקרא לעשות איפוס לכל יהודי. תיקח את הלחם הזה, שעשית אותו לחם, ותיתן לו לתפוח. עוד 4 חודשים לא יישאר ממנו כלום. הכל עובש, הכל תולעים. אבל לעומת זאת, המצה זה חוויה אחרת בנפש. המצה זו חוויה כי לא עזבת דורשך השם. המצה זה כל הזמן מתעסקים איתה. המצה זאת המציאות, זה בורא עולם. כי לא עזבת דורשך השם, אומר הרמב״ם. שיסוד היסודות ועמוד החוכמות לידע שיש שם מצוי, שממציא את כל הנמצאות בכל רגע ורגע מהשמיים ועד הארץ. לכן המצה, אז ודאי שיש מצה שקונים בחנויות ויש חמץ, אבל עיקר המצה והחמץ זה המושגים שבנפש. החמץ זה מי שפשוט החמיץ את הקשר עם בורא עולם. זה אחד שמבין שהוא יסתדר לבד. זה אחד שתולה את מה שיש לו באיזה סיבה פלונית או אלמונית, באמצעי חוקי הטבע. כי אני גאון, כי יש לי כישרון, שיש לי קשרים. זה חמץ. המצה זה חוויה שרגע אחד בורא עולם לא עוזב את הבריאה. לכן בליל הסדר, שהחיינו והקימנו והגיענו לזמן הזה, שמתעוררת ההערה של הגאולה של נשמות עם ישראל, אנחנו חייבים לסלק מבעוד מועד, מערב י"ד, כבר לפני חצות יום, אנחנו, מה שנקרא, כבר שורפים את החמץ ומברכים. ומי שמכיר את הנוסחה של הברכה שם, כל החמץ רומז ליצר הרע, למי שחס ושלום נותן לנו להחמיץ את הקשר ישירות עם בורא עולם. אז רק אחרי שאדם עשה את ביטול החמץ, וכל אחד מאיתנו מחמיץ את הקשר. כי כל אחד לפעמים תולה, כי הנושא של להאמין, כל כך בדבקות בבורא עולם, זה מאוד קשה. לכן רק פעם אחת בשנה, מבקשים מאיתנו להתאפס. ושאדם אוכל את המצה, שזאת המציאות, שבורא עולם לא עזב רגע אחד את הבריאה, אז הוא בונה את הקשר. ולכן המצה נקראת לחם הרפואה, לחמה דמאמנותה. ולכן שואל רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון, אבא, אם זה ככה, אז כל השנה נאכל רק מצה, למה צריך לאכול את החמץ? אומר לו אבא, לא, אי אפשר.
שנה אחת, פעם אחת בשנה, אותו שבוע, מקבלים את התרופה, מקבלים את הוויטמינים, מקבלים את הכוח של האמונה. לכן חג הפסח נקרא חג האמונה, שאנחנו מאמינים בני מאמינים, שהכל זה רק אין עוד מלבדו. ולכן, מכיוון שכל השנה אנחנו מתעסקים בענייני חולין, מתעסקים בענייני השתדלות, מתעסקים במה שמתעסקים, עצם ההתעסקות משפיעה לנו, יוצרת לנו את הרושם של הכוחי ועוצם ידי. לכן, שאדם בחג הגאולה, ביום שכביכול יש את הערה הנפלאה של מה שהיה אז, שהקדוש ברוך הוא גואל את עם ישראל, אם בשבוע הזה אדם אוכל חמץ, חייב קרת, למה? כי יש לך אפשרות לראות את בורא עולם ואתה לא רוצה לראות אותו, אז זה לא שאתה חייב קרת. זאת אומרת, זה לא שמישהו בא ומעניש אותך, אתה פשוט ניתקת את עצמך ממי שאמר והיה עולם, אתה רוצה להסתדר לבד. אין עוד מלבדו. לכן לפני שיוצאים מצרים, שוחטים את קורבן הפסח, ואחרי שאדם שוחט את המזל, מבין שיש רק בורא עולם, זאת הערה לכל השנה. חמץ ומצא בנפש האדם. חמץ, להחמיץ את הקשר, מצא, לחבר את הקשר, להבין שכל המציאות שלי זה רק ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שיהיה לנו חג מצות כשר ושמח.